פרגיות צהובות עם רוטב צ'ילי, סילן, שמן זית וסויה, בקלי קלות, ויש לכם פרגיות מאוד טעימות וקלות להכנה. נסו ותהנו. למרינדה שלנו סילן טבעי כשתי כפות. זה פחות מתוק אז זה עדיף. רוטב סויה גם כשתי כפות בערך, כף וחצי, שתיים גם אפשר. שמן זית, אני שמה שלוש כפות. שלוש כפות של שמן זית, כן? עכשיו אני שמה צ'ילי מתוק או פיקנטי, מה שיש לכם בבית. שתי כפות בערך. פפריקה מתוקה אני שמה ככפית בערך. פלפל שחור מעט. ומלח. מלח אני אשים משהו כמו חצי כפית. ואני איתם שהכל מאוזן לי כמו שצריך. מי שרוצה עוד שמן יכול, אתם תתאמו שהכל מאוזן. אם מבחינתכם אתם רוצים יותר מתוק, אז תוסיפו עוד צ'ילי, עוד צילן. אם אתם רוצים עוד סויה, אתם גם יכולים. זה משתנה לפי הטעם שלכם. אז לערבב את הכל. מי שרוצה אפילו עוד קצת שמן זית, יכול לשים עוד איזה קף שתיים. אם אתם אוהבים שום, אתם יכולים גם להוסיף ככה איזה שן שניים שום מאוחר. אז זאת המרינדה שלי. אני מיד אתחיל לעבוד איתה. יש לי כאן כקילו של פרגיות ככה חתוכות לשיפודים כמו שצריך. עכשיו מה שאני עושה, אתם יכולים להוריד עוד את השומן, אבל השומן בדרך כלל למחבת הוא נמס ונותן טעם, אחר כך הוא שוקע ככה במחבת פסים. עכשיו את המרינדה שהכנו, אז אתם קודם תואמים שהיא ממש מאוזנת לכם, טעימה. אם יש עוד צורך תוסיפו, אם אתם רוצים מתוק, עוד צ'ילי או עוד צילן. מי שאין לו צילן הוא יכול במקום זה דבש. שהכל יהיה לכם מאוזן וטעים. תתאמו, כי אפשר לטעום, כי זה מרינדה שלא מכילה איזה ביצים או משהו שאי אפשר לטעום אותה. אז כך, לערבב את הכל היטב. זהו, אני מכסה את זה עם ניילון נצמד. אני אתן לזה שהות של 30 דקות במקרר. אפשר להכין כמה שעות אפילו מראש. בינתיים תחתכו גם פלפלים אדומים ככה לרצועות, ואפשר גם בצל, ואתם יכולים לשפד גם עם פלפלים, גם את הפרגיות, גם עם בצל, או רק שיפודי פרגיות לבד. אז כל אחד מחליט מה שבא לו. אז זהו, אז כרגע אני אכסה עם ניילון נצמד, וזה הולך למקרר. אפשר מדי פעם לערבב פעם בחצי שעה כדי שהכל ככה יקבל את המרינדה הטעימה, ואחר כך נתחיל במלאכת השיפודייה. עשיתי גם פלפל אחד חתוך לקוביות ובצל כך גם חתוך. אפשר גם לטבל אותם, אז פלפל שחור מעט, מעט מלח. מעט שמן זית, טיפה, זה כף, קצת פפריקה מתוקה, אפשר פפריקה חריפה,
מי שרוצה יכול לשים רוטב צ'ילי, או מעט מהסילן שלנו גם, או דבש. מי שאין לו סילן יכול לשים דבש גם במרינדה של הפרגיות. קצת דבש, קצת סילן, שיהיה גם טעם לפרגיות, לירקות שלנו. זהו, אני מערבבת את הכל, ואחר כך אני אתחיל עם השיפודים. מי שרוצה רק שיפודים ללא ירקות גם אפשר, אבל זה מאוד יפה ביחד, אז תכינו ביחד, זה מאוד גם טעים. זה לא רק שיפוד בשר, זה גם מנת ירק. אז זהו בינתיים. אז איך משפדים? זה הפרגיות שלנו עם המרינדה. אני מכינה לי כמה שיפודים כאלה, אפשר שיפודים קצרים. אז אני לוקחת, בוא נגיד בצל, שכאן הכנתי עם המרינדה, ומשפדת. אפשר קצת יותר למטה. אני יכולה לקחת גם פלפל אדום לשפד. עכשיו לוקחים מהבשר שלנו, מהפרגית. אפשר לשים עוד פעם פלפל, אפשר בצל, עוד פעם פרגית. אפשר להוריד את זה למטה אם רוצים עוד. עוד פעם קצת מהבצל שלנו. לא למחוץ כדי שהפרגית לא ככה תהיה מקובצת, אחר כך היא לא תתבשל לכם. אנחנו נסיים עם חתיכת פרגית, כך יותר קטנה. ונסיים עם חתיכת פלפל. אפשר את הפרגית הזאת, החתיכה, גם לתקוע אותה כך שהיא לא תהיה באוויר. ונסיים עם פלפל. אז כך אנחנו מכינים את כל הפרגיות שלנו. חיממתי מחבת של פסים. אני לוקחת תרסיס של שמן או מה שיש לכם, אני לא רוצה שזה ידבק. השמן שלי חם וחם מאוד, המחווה צריכה להיות חמה כדי לקבל ככה צריבה. אני מניחה את הפרגיות שהכנתי. בערך משהו כמו 3 דקות מכל צד. אני רוצה צריבה טובה, אבל גם חייבים להקפיד שבפנים הבשר יתבשל לנו. משהו כמו 3 דקות, ככה הפרגית שלי צרובה, אני הופכת לצד השני. תבדקו גם שבפנים זה מוכן, תפתחו פשוט לפתוח בפנים לאחר ה3 דקות הבאות של הצד הזה, כדי שזה לא יהיה נע. זה יפות, צרובות כמו שצריך, עם קרמל מהסילן וה... רוטב צ'ילי. אז ככה אנחנו ממשיכים, ויש לנו ארוחה טעימה וקלת הכנה. פרגיות טרובות במחבת פסים עם רוטב צ'ילי, צילן, שמן זית וסויה, בקלי קלות, ויש לכם מנה מאוד טעימה וקלה להכנה. גם אתם יכולים להכין וליהנות. נסו ותהנו.